15 שנה המתנתי לשמיה. באהבה רבה. הזמן עובר. מבחינתי אהבה זה הקרבה. וחלק מהקרבה שלי הייתה המתנה. הייתי בת 23 כשהתוודעתי לשמיה לראשונה. הכרתי אותו כשהלכתי לעזור לחברה, להביא לו כל מיני מיני מזונות להשכרה שהוא נהג לערוך לאביו בכלא. כנראה שמצאתי חן בעיניו. כשהגעתי לבית והוא השיג את מספר הטלפון שלי, דיברנו באותה שיחה 6 שעות. שם התחיל הרגש. פחדתי להתחיל את הקשר הזה. ידעתי שאם אני אלך, אז זהו. נסעתי לביקור. 2 אחרי אותו מפגש התחתנו בכלא באר שבע. ההחמצה היא של למה האהבה הזאת לא מתבצעת במציאות יומיומי. למה היינו צריכים להתאהב? למה יצא לנו ככה שהוא שם ואני בבית? מנקה, מסדרת, קוראת, כותבת, רוקדת, ישנה, מתקלחת, אוכלת, מארחת, בוכה, לפעמים מתעצבנת. את לא עשית כלום, את לא אמורה להיות אסירה. אבל האהבה תמיד הייתה שם ברקע. האהבה תמיד חיזקה, תמיד נחמה. אז את אומרת, יאללה, נעמי, עוד מעט זה נגמר. תכף זה מסתיים. בעלי, זיכרונו לברכה, שמיה אנג'ל, היה אסיר עולם. הוא היה שפוט לשני מאסרי עולם. 9 ימים מיום השחרור, הוא נפטר. בבית, בידיי.